שלום, אני זאב מעיין, ואני לאחרונה, בחצי שנה האחרונה, התחלתי להתעסק עם להוציא דרכון פורטוגלי. בהתחלה כמובן לעצמי, ואחר כך לחברים, ואחר כך לעוד אנשים שאני לא מכיר. אז ככה צברתי ניסיון, ואני מרגיש שאני יכול לספר מהניסיון הזה לכם. אז אני אכין עכשיו סרטון הסבר, שבו אני אעבור לשלבים השונים. כמובן שאתם יכולים לקרוא גם את ההסברים, ואולי אפילו זה יהיה יותר מדויק אם תיכנסו לבלוג שלי. אם תכתבו בגוגל דרכון פורטוגלי זאב מעיין, אתם תוכלו לראות, הנה יש לי פה פוסט בתפוז בלוגים. אם ניכנס אליו תוכלו לראות בצורה מפורטת, אני כל הזמן מעדכן אותו, אני מדבר עם עורכי דינים, אני מדבר עם אנשים שעשו את זה לבד, אני גולש בקבוצות ובפורומים, מנסה לעשות את זה כמה שיותר תמציתי, כמה שיותר ברור, וכמובן מדויק. אז בסרטון הזה שאני עכשיו מדבר עליו, קודם כל בואו נדבר רגע על מה הם טעויות הנפוצות שרוב אנשים עושים כשנכנסים לתהליך. והטעות הנפוצה הראשונה היא שהם הולכים סחור סחור, פשוט עם סבתא שלי במרוקו, אז הם מביאים תעודות, מנסים ליצור קשר עם שגרירות מרוקו וכל מיני כאלה דברים. זה לא, אין צורך חבר'ה, אין צורך. כמעט כל מה שאתם צריכים נמצא פה בישראל, במשרד הפנים. כתוב שסבתא שלכם עלתה ממרוקו. לא צריך להביא שום דבר ממרוקו, ממשלת מרוקו. לא צריך להביא שום שינויי שם וכאלה דברים. הכל פה נמצא אצלנו במשרד הפנים, אז זה פשוט. הדבר השני, שטעויות שמלא אנשים עושים כל הזמן, הוא חוסר ביטחון. הם לא יודעים, אולי אני לא בנוי לזה, אולי זה לא מתאים לי. כמעט תמיד, בסופו של דבר, מבחינתי זו כבר האזרחות השנייה שאני מוציא, יוצאתי גם הונגרית. הכל בסדר. הממשלות האלה לא בנויות ככה, האזרחות האלה לא בנויות ככה, שזה יהודי רק לאורך דין להוציא. פשוט, עורכי דינים לא מפחדים מבירוקרטיה, ואנחנו כהן, והם יודעים את התהליך ואנחנו לא. אז ברגע שאנחנו נרגע מהבירוקרטיה ונדע את התהליך, אז אנחנו, אין שום סיבה, אין שום דבר שמבדיל בינינו לבין עורכי דינים. יש כל מיני שמועות שמנסים להפיץ, להפחיד אותנו, אתה לא יודע את התהליך, ואתה תפשל, ונותנים עדיפות לעורכי דינים. כל זה לא נכון. אני פגשתי הרבה יותר אנשים שהוציאו לבד, ואנשים שהוציאו דרך עורכי דינים, ואין בזה שום צורך. רק לדעת את התהליך, לא לעשות טעויות, לא ליפול בורות בירוקרטיים, כמו לעשות חוסר תאימות בין שמות וכאלה דברים. אבל כל זה אני אסביר בהמשך. היה עוד משהו שרציתי לדבר עליו פה בפתיחה. כן, נחישות ובזבוז זמן. כשאני אומר נחישות, אני אומר, מתכוון, שברגע שהחלטנו, אנחנו צריכים ללכת את זה בכל הכוח, בגלל שלהתעסק בירוקרטיה זה דבר מעייף, וצריך להחליט לעשות את זה, ופשוט לעשות את זה. אני, מהרגע שהחלטתי שאני מוציא דרכון פורטוגלי, ועד שהתיק שלי הוגש בליסבון, כלומר, שעכשיו אני רק ממתין לקבל את האזרחות, עבר בדיוק חודש, ואין שום סיבה שיקח יותר מזה. זה אחד. ודבר שני, בזבוז זמן. המון אנשים אומרים, אני אמרח את הזמן, אני אזמין את המסמכים באינטרנט, אני אמתין ואמתין, ואז דברים נמרחים והם לא קורים אף פעם, לא מתקיימים אף פעם. המון אנשים מגיעים אליי, בהתחלה הם ככה עם ההתלהבות של אני רוצה דרכון פורטוגלי, ואז עד שהגיע להם בדואר ממשרד הפנים, ועד שהגיע תעודת יושר מהמשטרה וכן הלאה, והכל נמרח, הם שכחו את התהליך, שכחו מה צריך לעשות, וככה הדברים התמסמסו. אז חבר'ה, צריך לסנכרן את הזמנים, להיות יעילים בזמנים, להיות נחושים, להבין שזה אפשרי, כי זה לחלוטין אפשרי יחסית לדרכונים אחרים, כמו רומני ופולני והונגרי וכל אלה, וגם גרמני ואיטלקי. הדרכון הפורטוגלי הוא דרכון שקל לבצע אותו, אין שום דרישה כרגע. נכון ל-21 לעשירי 2017, אין שום דרישה ממשלת פורטוגל, לא מבחן שפה ולא מבחן תרבות, כמו בהרבה מדינות אחרות, ולכן מומלץ בחום. פשוט דבר מדהים, הדרכון השישי הטוב בעולם, עובר בירושה לילדים שלי, לך תדע מה יקרה במדינה הזאת בעוד 50 שנה, עוד 60 שנה, שיהיה תמיד טוב שיש גיבוי, וגם כמובן מאפשר קפיצה לאירופה, מאפשר עבודה באירופה, הילד שלי יוכל לגדול ולהיות באירופה, אז למה לא? אני עוצר עכשיו ונעבור הלאה לפרטים הטכניים. אוקיי, בואו נדבר על שתי השלבים המרכזיים, או אפילו שלושת השלבים המרכזיים בקבלת הדרכון פורטוגלי. השלב הראשון הוא לקבל אישור מהקהילה היהודית. בעצם ממשלת פורטוגל האצילה את סמכותה לקהילות היהודיות שלה, יש לה שתי קהילות יהודיות בפורטו ובליסבון, שרשאיות לתת אישור
של אתה מגורש פורטוגל. הקהילות היהודיות האלה, אני בדרך כלל עובד מול פורטו, מכיוון שבפורטו מדברים עברית, אני יכול לכתוב אימיילים בעברית, עונים לי בעברית, וזה נוח. ובליסבון צריך לתרגם את הכל לאנגלית, וגם יש לי פחות ניסיון איתם, והאמירה היא, השמועה אומרת שיותר קשה לקבל אישור מליסבון. ולכן, מה אנחנו צריכים לעשות? בגדול, אנחנו צריכים להוכיח מספר דברים. קודם כל שאנחנו יהודים, שאת זה אפשר לעשות באמצעות תעודת לידה, וצריך להוכיח את הכתובת שלנו, גם את זה אפשר לעשות באמצעות הספח של תעודת תעודת הזהות שלנו. צריך להוכיח קשר ביני לבין אותו אדם שדרכו אני מוציא את האזרחות. למשל, אם סבא שלי נולד בטורקיה, באיזמיר, אז אני הלכתי למשרד הפנים והבאתי תעודת לידה שלי כמובן, תמצית רישום אוכלוסין שלי, ששם כתוב את השם של אבא שלי, ותמצית רישום אוכלוסין של אבא שלי, שם כתוב את השם של סבא שלי, ותמצית רישום אוכלוסין של סבא שלי, ששם כתוב שהוא נולד באיזמיר, וגם ביקשתי מהם לכתוב שהוא נולד בטורקיה כמובן, וגם בעיר איזמיר. זה הופיע להם במחשבים, אז ככה עשיתי. אם לצורך העניין מישהו מהעיר קזבלנקה במרוקו, אז הוא יביא תמצית רישום אוכלוסין שלו, שם כתוב שאבא שלו ממרוקו, סליחה, שהוא בן של אבא שלו, ותמצית רישום אוכלוסין של אבא שלו, שלה ממרוקו, ושם יהיה כתוב שהוא מקזבלנקה במרוקו. וככה בעצם הוכחנו שאותו אדם מגיע ממרוקו, שהוא יהודי ויש לו כתובת. בנוסף גם צריך לזכור שצריך להביא עוד כמה מסמכים, הכל תקלו בבלוג שלי, אני מציע לקרוא שם, חבל שאני אלאה אתכם. אבל הנקודה המרכזית בכל הסיפור הזה שצריך לכתוב מכתב הוכחות. מכתב הוכחות זה מכתב בעצם שבו אנחנו מבקשים להכיר בנו כיהודי מגורש פורטוגל על בסיס אותם הוכחות שונות, וההוכחות האלה הם גם הוכחה ליהדות, שכמו שאמרתי דרך תעודת הלידה, וכתובת מגורים בישראל, ולהראות שאנחנו קשורים לאותו חבר משפחה, קשר דם, שעלה נגיד ממרוקו, עלה מטורקיה, עלה מסוריה, עלה מלוב, עלה מטוניס. כל המדינות האלה הן מדינות שידוע מאוד שהם אנשים מגורשי ספרד הגיעו אליהם, למרות שיש גם לא מעט מחקרים שמדברים על מגורשי ספרד שנדדו עם האימפריה העות'מאנית להולנד ולשטחים שהם היום פולין ואפילו למערב רוסיה. אז אל תוותרו, גם אם אתם פולנים, אל תוותרו, זה אפשרי. אני בעצמי עזרתי למישהו להוכיח שהוא מגורש ספרד למרות שמשפחתו הגיעה מפולין. ובואו נדבר רגע על מכתב ההוכחות. אוקיי, אני אעשה סטופ, נדבר על מכתב ההוכחות. אז, שלנו בנוי משלושה סעיפים מרכזיים. הסעיף הראשון מקשר בין העיר וארץ מוצא לגירוש ספרד. הסעיף השני מקשר בין שם המשפחה שלנו לגירוש ספרד. והסעיף השלישי מתייחס לקשר הרגשי, התרבותי, שאנחנו חשים לתרבות ספרד וגירוש ספרד. אז, כמו שאומרים, גוגל סקולר הוא חברך. גוגל סקולר זה מנוע חיפוש האקדמי של גוגל, שמאפשר לנו לחפש במאמרים אקדמיים. ולכן, אם סבא שלי נולד בקזבלנקה, מרוקו, אני אחפש קשר בין גירוש ספרד למרוקו. עדיף כמובן שזה יעשה באנגלית כל הסיפור הזה. ואני אכתוב מסמך שמכיל כמה שיותר ציטוטים וחיבורים אקדמיים, וסוג של סיכום של מה נאמר במאמר בהקשר של קזבלנקה, בהקשר של גירוש ספרד וכן הלאה. אם אתם מצליחים לקשר את זה ישירות לגירוש פורטוגל ולא רק ספרד, אז בכלל טוב, כי אז הוכחתם קשר ישיר לפורטוגל ולא רק כללי לספרד. הפורטוגלים מעדיפים כמובן שיוכיחו קשר אליהם לפורטוגל ולא רק יגידו גירוש ספרד, אז לכן בהכרח גירוש פורטוגל. הקשר השני שאנחנו מדברים עליו זה קשר של שם המשפחה, וזה נורא פשוט. אם תסתכלו בבלוג שלי, שמתי לינק לכמה מאגרים שהם שתי המאגרים המרכזיים. אחד, האתר ספרדים, שיש בו מלא שמות משפחה, ועוד אחד שהוא עלה באתר ויינט, ועוד ספר עם המון המון אנציקלופדיות שמות משפחה ספרדיים, ובכל אחד מהם יש רשימה ארוכה של שמות משפחה, ואם השם שלכם מופיע, בואו ניכנס נגיד לדוגמה לאתר ספרדים
בוא נראה איך זה הולך כאן. הנה נכנסתי לפה, נגיד השם משפחה שלי נגלול למטה הוא המוזל, המזלג נגיד, נגיד, או משהו בסגנון, בוא נראה, אפללו, אוקיי? השם משפחה שלי הוא אפללו, אז הנה באמת אפשר לראות שהשם משפחה אפללו מופיע בתוך המאגר הזה. ולכן אני אלך למאגר הזה, אני אמצא את הספר, אני אמצא איפה מופיע אפללו, ואני אשים צילום בתוך המכתב הוכחות שלי, ואני אכתוב שהנה השם אפללו מופיע במאגר הזה, זה מאגר אקדמי, ולכן זה קביל. כמובן שאני, אם אני רוצה שזה יותר מקצועי ורציני, אני גם מחפש עוד קצת על אפללו ועל גירוש ספרד, וככה כמה שיותר להוסיף בשר וסימוכין למכתב בקשה הזה. צריך להיות מכתב טוב, כל מי שעשה תואר ראשון יכול להסתדר עם זה די בקלות. דבר הבא שאנחנו מדברים עליו זה הקשר הרגשי שלנו לתרבות ספרד ופורטוגל. המון מאיתנו לא יודעים, אבל תרבות ספרד חלחלה אלינו דרך התרבות המזרחית שהביאו איתם צפון אפריקאים, והגיעו לפה גם אנשים בכל האימפריה העות'מאנית. בסופו של דבר יש פה המון סממנים ספרדיים, אם זה למשל שבכתובה כתוב, למשל בחלק מהכתובות כתוב לפי מסורת יהדות קשטיליה, ואם זה לפי זה שאנחנו גדלנו, אנחנו זוכרים איזשהו מאכל שהוא מתאפיין כמאכל מזרחי, שאנחנו יודעים שהוא קשור איכשהו לתרבות ספרד, ואם זה דרך בית הכנסת שבו התפללנו שהיה בנוסח ספרדי, ואם זה דרך ספרים שקראנו, או הרצאות ששמענו, או סרטונים שאנחנו קראנו, או ביקור שלנו, או הרצאה של קבוצת כדורגל כלשהי, שאנחנו עוקבים נגיד אחרי, אם אתם עוד עוקבים אחרי נגיד בניפיקה ליסבון, או אחרי ברסה, או משהו בסגנון, כל אלה דברים שמחברים אותנו רגשית, ולכן המכתב הוכחות שלנו בהחלט יש מקום להוסיף גם את החיבור הרגשי, והוא חשוב והוא טוב, אבל כמובן לא לפסוח להקשר האקדמי, כי הוא יותר חשוב מהקשר הרגשי, זה מה שמחבר אותנו בצורה קונקרטית. אז זה בהקשר של מכתב הוכחות, בואו נתקדם הלאה לשלב הבא. אוקיי, אז אנחנו קיבלנו אישור מהקהילה היהודית, הם ישלחו לנו מסמך למלא כזה, ואנחנו נצטרך לתת להם תרומה של 500 יורו, שזה תרומה מבורכת לטעמי ולגיטימית גם, הם עובדים מאוד קשה. ואנחנו נעבור לשלב הבא, שהוא שלב בירוקרטי בלבד, כמעט ורק בירוקרטי. אנחנו עכשיו יחד עם המסמך מקהילה יהודית שקיבלנו, אנחנו צריכים לצרף לו שלושה מסמכים נוספים, אפילו אמרת אמת, ארבעה מסמכים נוספים. בואו אני אכתוב את זה פה על דף. המסמך הראשון, בוא נקטין פה את הטקסט. המסמך הראשון הוא תעודת לידה עם אפוסטיל. מה זה מסמך אפוסטיל ומה זה תעודת לידה? תעודת לידה אנחנו יכולים לקבל במשרד הפנים. שימו לב להביא תעודת לידה חדשה, ולא תעודת לידה ששמרתם, הורים שמרו לכם כשנולדתם, אלא משהו מודרני. ותעודת אפוסטיל זה בעצם חותמת שאומרת, שמים אותה במשרד החוץ, הולכים עם תעודת הלידה למשרד החוץ בירושלים, והם שמים חותמת שאומרת, אנחנו מאשררים את התעודה הזאת, היא תעודה רשמית של מדינת ישראל. ולכן כשנציג פורטוגלי מסתכל על התעודה, הוא אומר, אוקיי, מדינת ישראל אשררה את המסמך הזה, זה אכן מסמך רשמי. התהליך נורא פשוט, פשוט מגיעים למשרד החוץ עם התעודת לידה ומשלמים 38 שקל, והיא פשוט שמה לכם חותמת אפוסטיל כזאת, היא מדבקה גדולה וחותמת עליה, לא צריך לעשות שום דבר מעבר לזה, רק שימו לב לשעות פתיחה. הדבר השני שאנחנו צריכים זה תעודת יושר, תעודת יושר מהמשטרה, שגם עליה צריך להיות אפוסטיל. תעודת היושר הזו, חבר'ה, זו לא תעודת יושר רגילה. אני מזכיר, מלא אנשים הולכים למשטרה סתם ומבקשים תעודת יושר ונותנים לה תעודת יושר, אבל זה לא מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים תעודת יושר, איך זה נקרא? קונסולרית. תעודת יושר קונסולרית. זו תעודת יושר שמאפשר לשלוח אותה אך ורק לשגרירות פורטוגל. בואו נראה לכם, אם נכתוב בגוגל תעודת יושר קונסולרית, ניכנס לאתר המשטרה ונעבור להגשת בקשה לתעודת מידע פלילי, לחץ כאן, שימו לב, ממלאים את הפרטים בדיוק כמו שם בדרכון, ולמטה שימו לב שהוא שואל אותך לאן אתם רוצים שהיא תשלח, ואין שום אופציה לשלוח את זה אלינו הביתה, אך ורק לשגרירות
בוא נלחץ שוב, שגרירות פה תוגל בתל אביב, כמו שאתם רואים. זו הדרך היחידה לקבל את התעודה הזאת. אז היא בעצם תשלח לשגרירות פורטוגל. אנחנו נגיע לשגרירות פורטוגל אחרי בערך שבועיים, שלוש, אחרי שתגיע התעודה, ואז ניקח אותה משגרירות פורטוגל, נלך איתה למשרד החוץ בירושלים ונשים עליה פוסטיל. אוקיי? אפשר גם להביא שמישהו יאסוף בשבילי באמצעות ייפוי כוח. אם הוא יגיע עם הדרכון שלי, או צילום דרכון שלי ויפוי כוח, אז הוא גם יוכל לקבל את זה בשבילי. אוקיי, אז בנקודה הזאת יש לנו שלושה מסמכים, תעודת לידה, תעודת יושר, ואת המסמך מקהילה היהודית. יפה, שלושת המסמכים האלה, יחד עם עוד שתי מסמכים נוספים, שהם חשובים מאוד. אחד, מסמך בקשה בפורטוגזית. מסמך הבקשה בפורטוגזית נמצא, אני העליתי את זה לבלוג, אם אתם רוצים, בואו נראה לכם את זה. זה נמצא פה למטה, איפה זה נמצא? הנה הוא. העליתי את זה לפה. הנה מסמך הבקשה, אתם יכולים לראות שמדובר פה בקובץ PDF של שני עמודים, כולו בפורטוגזית, צריך גם למלא את כולו בפורטוגזית. הרבה אנשים מתקשים בדבר הזה. אם אתם מכירים שהוא ברזילאי או פורטוגלי, זה נהדר, הוא יעזור לכם. רוב הפרטים פה הם טכניים לחלוטין. בגדול כתוב פה מה השם המלא שלך, מה הכתובת שלך, תאריך לידה וכאלה דברים. ופה יש אזור שאומר, תסביר לנו שוב למה מגיע לך, ואתם כותבים שוב פעם על הקשר הרגשי ועל הקשר המשפחתי וכן הלאה, בקצרה יותר, בדומה למה שעשיתם לקהילה היהודית. גם פה הם שואלים האם אתם רוצים לצרף מסמכי הוכחה נוספים. אם יש לכם מונומנט כלשהו בבית, כמו למשל לי יש את סמל משפחה, חריטה של סמל משפחה שלי, או היו כאלה שהיה להם איזשהו שטיח עתיק וכאלה דברים, תוסיפו תמונות, תכתבו פה מצורף למסמכים אלו וכן הלאה, זה מאוד עוזר. אם יש לכם גם מכתב המלצה כלשהי, איזשהו רב או משהו סגנון, מעולה. אבל הכל חייב להיות בפורטוגזית. הרבה אנשים מסתבכים עם זה, ולכן הפתרון הוא לפנות לאדם שיודע פורטוגזית. אפשר לעשות את זה דרך האתר שנקרא פייבר. מה אני אראה לכם? זה אתר ממש מגניב, בינלאומי, שבו אנשים מציעים שירותים $5 או $10 או $20. זה מאוד שווה את זה. אני צירפתי בבלוג שלי לינק לבחורצ'יק ש... עוזר, אז אני ממליץ בחום. וזה הכל. פשוט תעברו לבלוג. אני לא אהיה ספציפי מדי כדי לא להלאות אתכם, אבל אנחנו צריכים למלא את המסמך ההוא. ועוד מסמך נוסף של כניסות יציאות מהדרכון. בואו תראו, הנה המסמך. זה המסמך כניסות יציאות, שבו אני אומר, אני עובר לדרכון של כל החתימות, ואני שם את השם מדינה שנכנסתי, שאליה טסתי, תאריך כניסה, תאריך יציאה ומספר עדיו בדרכון. יש בדרכון 32 דפים, אז איפה זה מופיע? אני מצלם את כל הדרכון, גם את הכריכה שלו, ממש הכל הכל הכל. בואו נוסיף את שתי המסמכים אלה אז. מסמך כניסות יציאות. יפה, אז אלו כל המסמכים שאני צריך בגדול. את כל זה, עם כל אלה, אני מגיע לשגרירות פורטוגל לתרגום המסמכים. אני מגיע לשגרירות פורטוגל לתרגום המסמכים ולאישרור החתימה שלי, והם משווים את הפנים שלי לדרכון ומסתכלים עליהם, אומרים אוקיי, אז זה באמת אתה. הם לוקחים את התיק, אני משלם להם בין 650 ל-820 בערך, זה משתנה כל הזמן. ואחרי כמה ימים, אחרי כמה זמן, הם יתקשרו אליי ויגידו לי שהתיק מוכן, וכל המסמכים האלה תורגמו בעצם, כלומר, תעודת הלידה תורגמה ותעודת היושר תורגמה, המסמך הקהילה היהודית הוא מן הסתם בפורטוגזית במקור, וגם מסמך בקשה וכניסות יציאות, אבל אלו כל המסמכים שצריך, אתם רואים? אלו כל המסמכים, זה שטויות. אלו כל המסמכים שאנחנו צריכים, וכל זה יוצר בעצם תיק מושלם, שאותו צריך להגיש בליסבון. יפה, אז אלה הפרטים הבירוקרטיים, ואני אעצור את הסרטון עכשיו ובואו נדבר רגע על השלב הסופי, שהוא שלב מאתגר. אוקיי, מדברים פה עכשיו על השלב הסופי.
בשלב הסופי, בוא ניתן לנו כותרת, השלב הסופי. אנחנו, יש לנו כבר תיק ביד, מתורגם ומוכן, ועברנו לתיק לוודא שאין חריגות ואין כל מיני, השם שלי, השם משפחה שלי הוא כהן, ובתעודה מקהילתית כתוב כהן בצורה אחת, ובתרגום כתוב כהן משהו אחר. חייב שהכל יהיה קוהרנטי לחלוטין. תאריכים, כניסות יציאות בדרכון, חייב שהכל יהיה מדויק, ממש לחלוטין, ממש ממש מדויק. אוקיי, אז בשלב הסופי אנחנו צריכים להגיש את התיק הזה בליסבון. יש לנו שלושה אופציות. האופציה הראשונה, לשלם באינטרנט ולשלוח בדואר. האופציה הזאת היא אפשרית, בעבר היה הרבה יותר קשה לעשות את זה, היה צריך כל מיני ללכת לדואר שם וכאלה דברים, לא צריך לעשות את זה. יש עכשיו אתר, בוא נמצא פה את הקישור, שמתי קישור בבלוג שלי. רגע, אני אראה לכם. סליחה. בקיצור, זה בבלוג שלי. הנה. לא, בעצם זה לא קשור. הנה, זה נמצא פה. אפשר לשלם באתר. זה אתר ממשלתי, פורטוגלי. אפשר לשלם פה 250 יורו. ואז אני מקבל מספר אסמכתה. סוג של קבלה, אני מדפיס אותה. ואת הקבלה הזאת אני מכניס בתוך התיק, ואני כותב את התאריך ואת המספר אסמכת בקבלה, אני כותב על התיק עצמו, אני מצרף את זה פשוט לתוך התיק, כדי שלא יהיה מצב שהם לא מזהים, ששילמתי או משהו כזה, אז חייב שאסמכת יהיה בתוך התיק. ואז אני יכול לשלוח את זה אליהם בדואר, לקונסרבטוריה בליסבון. הכתובת נמצאת אצלי בבלוג, אבל זה אופציה ראשונה. הדעות פה הן חלוקות. מצד אחד, התשלום הוא קל ונוח, אני שולח את זה בדואר. מצד שני, יש חשש, וזה נאמר לי על ידי עובדת בשגרירות פורטוגל. היא אמרה שהבעיה פה היא שיש מצב שהתיק הזה פשוט ייזרק במחלקה הכלכלית, לא יעבור למחלקה המשפטית, ויקח הרבה מאוד זמן עד שיבוא למחלקה המשפטית, ועיכבנו בקלות ככה 3-4 חודשים מהחיים שלנו, ואנחנו הרי כבר חמים לקבל את הדרכון הזה, אחרי שהתאמצנו ואנחנו לירושלים ושמנו אפוסטילים וכן הלאה, רוצים את הדרכון כמה שיותר מהר, אז זה חיסרון. אופציה שנייה, לטוס, לליסבון. לטוס לליסבון, לקחת התיק הזה, לנסוע בעצמנו לליסבון, לקונסרבטוריה, לקחת, להגיע לשם 8 בבוקר מוקדם, לקחת כרטיס, ייקח בערך 4-5 שעות להמתין שם, בסוף נפגוש את הצדיק שם, נפגוש את הפקיד, וניתן לו את התיק, ונגיד לו בגוגל טרנסלייט, נכתוב בגוגל טרנסלייט, היי, אני רוצה להגיש תיק, בקשת אזרחות, אני מישראל, הוא יעבור על התיק, הוא ירפרף, הוא יתקסקש, וזהו, הוא יקבל את התיק. וכדאי מאוד לקחת בחשבון באופציה הזאת שיכול שנצטרך לחזור מחר או מחרתיים, כי אם הוא אומר לנו, חבר'ה, אתם עשיתם פה משהו לא נכון במסמך כניסות יציאות, אז יכול שאנחנו נצטרך לחזור יום אחרי עם מסמך מתוקן. קחו את זה בחשבון. זה אופציה ב', אופציה כיפית, אם יש זמן אז למה לא, וגם אפשר גם ללות מליסבון. אופציה ג', לתת למישהו ייפוי כוח, זה גם אפשרי. אם אני מחליט וראש אני יכול לעשות את זה, אז כבר בשגרירות אני אבקש מהם מסמך נוסף שנקרא Letter of Recognition. Letter of Recognition, שזה בעצם אומר, אני רוצה לעשות ייפוי כוח לאדם אחר. אפשר לעשות את זה, אפשר לתת את זה לעורך דין פורטוגלי, אפשר לתת את זה לישראלי שגר שם. מי שתמצאו, אבל זה תלוי בכם בסופו של דבר. אם יש לכם חבר שם, אז בכלל טוב, או מכירים מישהו שמכיר. בסופו של דבר אתם צריכים להבין, אבל בהקשר הזה, שקודם כל הולך הכל שם 5 שעות בתור. יש שם תורות מטורפים, הרבה זמן, זה לא בקטע של היי, אתה יכול לקפוץ בבקשה פה למשרד הפנים חצי שעה להגיש לי ולצאת, זה לא עובד ככה. דבר שני, ברגע שמישהו קיבל ייפוי כוח מכם, הוא מבחינת ממשלת פורטוגל הוא האיש. כלומר, אם יהיה מכתבים או שאלות או בעיות בתיק, הם ישלחו שתי מכתבים, אחד אליכם לישראל ואחד אליו, לאיפה שהוא לא נמצא.
ולכן זה אחריות מבחינתו. שפה גם תמונה, יתאמון יתרון נוסף. אם מדובר בבן אדם שגר בפורטוגל, ויהיה בעיה או משהו, אז הם מיד ישלחו אליו את הבקשה, הוא יפנה אליכם ישירות בוואטסאפ או משהו, ותתפקדו מהר. לעומת זאת, אם עכשיו שילמנו בדואר, או הלכנו לליסבון לבד עצמאית, אז יש מצב שבהמשך הדרך, עוד חצי שנה הם יבקשו משהו, ועד שזה יגיע בדואר ישראל, ועד שזה יחזור אליהם, אז יכול להיות שבזבזנו חודשיים וחצי יקרים, וזה חבל. ולכן, אם אתם לא סומכים על עצמכם מספיק, אז אל תעשו את זה ותתנו למישהו שמבין עניין, או מישהו לפחות שגר שם, לעשות את זה בשבילכם, את ההגשה, רק כדי שלא יהיה פדיחות. אם אתם אומרים, אני טס לליסבון או מגיש בדואר, אז וואלה, התיק חייב להיות מושלם, מושלם. בהקשר של שום, שלא יהיה שום סתירה בין תאריכים, שהכל יהיה ברור, שהכל יהיה בפורטוגזית ראותה, שלא תעשו בתאות גוגל טרנסלייט, המסמך בקשה או איזה משהו מגוחך כזה. הכל חייב להיות ראות ומדויק. אז נראה לי שאתם מכירים את עצמכם הכי טוב, מה הדיבור. ובואו נעבור לשלב הסופי. אוקיי, אז השפי, אנחנו הגשנו את התיק בליסבון, אנחנו עכשיו מה שנקרא דוגרים. אנחנו נדגור בשתי פעימות. פעימה ראשונה, בערך 4-5 חודשים. אלה 4-5 חודשים שהתיק פשוט יישב שם על הרמה של תיקים, עד שמישהו בכלל יתרח לקחת אותו. אבל אחרי שהוא ייקח אותו, אנחנו נוכל להתקשר לליסבון, וגם לקבל מכתב בדואר עם מספר מעקב. מספר מעקב שאומר, התיק התחיל את התהליך, הנה מספר מעקב, ואני שמתי גם אימייל בבלוג שלי שאפשר פעם בחצי שנה, פעם בשבעה חודשים, לשלוח, היי, מה קורה עם התיק שלי, איפה הוא עומד. זה טוב ובריא לעשות את זה. בהמשך, אחרי המעקב, אחרי 4-5 חודשים האלה, שהתיק נכנס לתהליך, יש לנו עוד שנה, שנה וחודשיים, שנה ושלוש, ככל שעובר הזמן זה מתארך, כי יותר ויותר אנשים מגישים, ואז נהיה להם יותר עומס, ופחות כוח אדם, לא יודעים פחות, אבל אותו כוח אדם ויותר עומס, ופשוט זה, הזמנים מתארכים עוד ועוד. בסופו של דבר, מה שקורה בתיק שם זה שהוא נשלח, קודם כל עובר עליו מישהו מקצועי, מוודא שהכל תקין. אם יש שאלות הם שואלים, כמו למשל, למה גרת בארצות הברית, או כאלה דברים, לפעמים מבקשים הסברים על כל מיני דברים, וגם אחר כך זה נשלח לאינטרפול, שזה המשטרה, כמו ה-FBI של האיחוד האירופי, לעשות בדיקת רקע עליך, ואז אחר כך זה עובר לעוד כל מיני משרדים ממשלתיים וכנס, זה הכל מתעכב בקיצור, שנה וחודשיים, ובסיום השנה וחודשיים האלה, אנחנו נקבל תעודת לידה. תעודת לידה שמגיע לנו במייל, וזה הפרס, חבר'ה, זה הדבר שלא חיכינו כל הזמן הזה, כי עם תעודת הלידה הזאת, אנחנו יכולים להגיע לכל שגרירות פורטוגל בכל העולם ולקבל דרכון. שזה הדרכון במקום, כלומר, קובעים תור בשגרירות, ופשוט מגיעים, משלמים 60 יורו, ויוצאים חבר'ה עם דרכון אירופאי, איכותי ומדהים, שיעבור בירושה, ווואלה, שיחקתם אותה, כל הכבוד. אז זה הכל, זה המדריך. אם אתם רוצים להיות ספציפיים, פשוט תקראו את הבלוג שלי, אני מזכיר, פשוט כותבים בגוגל דרכון פורטוגלי זאב מעיין, וגמרנו. סליחה על האורך, ואם יש שאלות אז כמובן, בבקשה.